אוקיי, אנחנו פה בנינו את מזרקת הרון. כאן אפשר לראות את המכלים, מכל אחד, שהוא עוד לא מחובר עם הצינורות. מכל שני, שיש בו כמעט מחציתו מלאה. מכל שלישי שאליו נשפוך בהתחלה מים. המים יעברו עד שימלאו את הצינור שמתחבר למכל שכאן. אז המים יתמלאו כאן וידחפו את האוויר דרך הצינור הזה, שיתחבר לפה. האוויר ידחוף את המים דרך פה במזרקה, ואז יוריד לפה שוב את המים, וככה זה ממשיך. מערכת סגורה. אוקיי, אז דבר ראשון אנחנו מכניסים את הצינור של האוויר. הכל כאן אטום כמובן. משתמשים בפקקים אטומים כדי לאטום את האוויר, כי אם לא יהיה אטום, האוויר יכול להיכנס ולהרוס את המערכת. רגע. אוקיי. עכשיו, אנחנו שופכים מים כדי למלא את הצינור הראשון במים, כי אחרת אין את הכוח ההתחלתי. עכשיו אנחנו נחבר אותו מיד. רואים שיוצא מים בלי אוויר, סוכמים מהאצבע ומחברים. אוקיי, מחברים. חיברתי לחורה, נכון עכשיו. אוקיי, עכשיו אפשר לראות, יש כאן מזרקה בגובה של כחצי מטר. שים האצבע, לא? אפשר לראות. היי דינה. טוב, איך אני מכבה? איך יצא עוד פעם? איזה יופי.